Social theater goes back to ancient England during Shakespeare time, and it hasn't changed since then. It was natural for people to go out to the street and act. And these days in Jerusalem, we have a group of motivated, committed young Israelis who take the Shakespeare tradition and bring it to Jerusalem of 2016. אנחנו נמצאים עכשיו במקום שנקרא תיאטרון בוסטניה. זה אמפי תיאטרון שבנינו ביחד עם תושבים. בתוך ואדי פראי ונטוש, פארק שנזנח, קבוצה של אמנים שפועלת בקריית יובל בירושלים כבר 7 שנים. אנחנו עושים פה אירועים, מצגות ילדים, לוקחים את הכלי של תיאטרון ומשתמשים בו כדי לחבר ולבנות גשרים בין אוכלוסיות שונות שלא נפגשות. ומשפיע בעצם על ה... לא על הסביבה המיידית ולא השפעה שבאה באגרסיביות, אלא השפעה שמעלה רעיון לראש. אמרתם כישופים, על היד למספרים, החשוף והזקנה, תזכרי כבר את התריסים. אנחנו באים לפה ואנחנו פוגשים עוד משפחות עם ילדים בגילאים שלנו שמחפשים את אותו דבר ונהנים אותו דבר, וזה לא בתוך הקניון וזה לא מול הטלוויזיה, זה בחוץ. כל פעם שיש פה פעילות למען הקהילה, למען הילדים, אני בא עם הילדים והם מאוד נהנים. אני יצחק, אני חדש פה. רק לפני חודשיים עליתי עם משפחתי ממצרים. אז הסוכנות וקרן היסוד בעצם עזרו לנו במשך 3 שנים, ובאמת תודות להם יכולנו לקפוץ מדרגה ולהיות איפה שאנחנו היום. אז אני אשמח לפנות לתורמי קרן היסוד ולהגיד לכם שאנחנו נשמח שתעזרו לנו לגדול ולצמוח, וכתוצאה מכך אנחנו נמשיך לגדל את הקהילה ולתת לה כמה שיותר. רק רציתי להודות לכם לתורמים של קרן היסוד, שהתרומה שלכם היא עושה הרבה פעילויות למען הילדים.